משהו השתבש בתוכנת ההפעלה של הממשלה הנוכחית, משהו מהותי שמחרסם ביסודות הביטחון הלאומי. ראש הממשלה נתניהו מכיר היטב, יודע עד כמה ישראל תלויה בקשר עם ארצות הברית, באתגר מול איראן, בתקציב הביטחון, באימות מול חיזבאללה, באתגר הטרור מול הפלסטינים, בכלכלה, בהייטק. למרות זאת, ממשלת ההבהרות וההתנצלויות לא מחמיצה הזדמנות להחמיץ פנים ולשגר אלבונות או התרסות מול הבית הלבן. העברה של שר החוץ אלי כהן אחרי הזלזול שהפגין כלפי סגנית נשיא ארצות הברית קמלה האריס מצטרף לשורת חיכוכים והבהרות. השרה אורית סטרוק קראה לממשלה לעשות, לממשל לעשות חשבון נפש בעניין הפרת ההתחייבויות לישראל. לא שכחנו שהשר עמיחי שיקלי קרא לשגריר האמריקני כאן להתעסק בעניינים שלו ולא לדחוף את האף בעניין המהפכה המשפטית. ואלה רק האמירות המטריסות, היו גם מעשים. ישראל נאלצה להבהיר שאין בכוונתה להקים את חומש מחדש אחרי ביטול חוק ההתנתקות. השגריר הרצוג ננזף, אמריקנים מתחו ביקורת קשה, וישראל נאלצה להעביר מסר מפורש, חומש לא תקום. ישראל נאלצה כמה פעמים לספק עברות על הצמד בן גביר וסמוטריץ', למשל כשהאחרון אמר שישראל צריכה למחוק את חווארה, אבל אז נאלץ להתפתל ולומר שהוא בכלל לא הובן כהלכה. והעלייה של בן גביר להר הבית שוב ושוב, ושוב שילצה את ישראל להבהיר שאין שינוי במדיניות. העברה האחרונה רק אתמול הייתה של יועץ התקשורת החדש, גלעד סביק, שניסה להסביר שכל מה שאמר בגנות הנשיא ביידן, והוא אמר הרבה, היה כשהיה אזרח, ועמדותיו השתנו, השתנו. וזה רק התקציר. ככה לא בונים חומה, ככה לא מתנהגים מול בת הברית הכי חזקה בעולם. נתניהו עדיין לא הוזמן לבית הלבן. זה פוגע בכושר ההרתעה של ישראל. את זה לא תתקן שום הבהרה.